לא מודאג, אדוני. אני מתנהג בנימוס, מה אתה צריך? מה העזרה? תן לי אותה, תן לי את העזרה. בת יערה שלי, בת יערה, מהיום חוגגת יום הולדת, ברחה מכלוב שלה. מה אני כל היום וכל הלילה מחבר ולא מונעים. מה קורה? ומה יש לה היום? אומר, היום יום הולדת שלה. יום הולדת היום, אז מה הבעיה? נמצא לך את הבת יערה. איך בעיה? זה בעיה גדולה, אני כל היום מחבר. אל תדאג, אני אדבר בשפת הבת יערה. היא באמת מדברת? גם הם יודעים לעשות. שלה שמה, ו... אתה יודע מה? מה זה? זה לא היה דומה. אתה בינתיים תסדר את מסיבת ההפתעה. אני אמצא לך את בתיה, אל תדאג. בתיה!